ליאור רוטברט, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. יועץ אסטרטגי, מנכ"ל ספוט תקשורת. מכיר את ניר חפץ? מכיר את ניר חפץ גם באופן אישי, כן. ו? איש מעניין, מורכב, ואני חושב שקרה לו מה שקרה לשולה זקן עם אולמרט. ברגע שניר חפץ הבין שמשפילים אותו, שפוגעים בו, שמפנים לו עורף, הוא הבין שאין לו ברירה אחרת. למה אתה מגיע למסקנה הזו ולא מנגד, אפשר גם להגיע למסקנה שבעצם הופעל עליו בימי המעצר לחץ כל כך גדול, שהוא אמר איני יכול עוד והחליט לחתום על הסכם עד מדינה? יש איזשהו דיבור בתוכנית עכשיו שעדי מדינה בכזו כמות סיטונאית לא נראתה מעולם. אז אני אגיד כך, בתיק ישראל ביתנו יש 6 עדי מדינה, פי 2 ממה שיש כרגע. זה מאוד נהוג, זה מאוד שכיח, כל אחד מגיע לפרשה אחרת בעניין אחר, וניר חפץ עשה את השיקול שלו. אנחנו עדיין לא יודעים מה יש לאף אחד מעדי המדינה, והפרשה הזו היא גם מאוד מאוד דרמטית מבחינת מפכ"ל המשטרה, כי בסופה הוא יהיה צלש או טרש, אם הוא יצליח להביא את הסחורה או לא יצליח. אז אולי זה באמת הסיפור, אתה יודע, מפכ"ל המשטרה, אולי המשטרה כולה, רוצים להגן על עצמם מכל הכיוונים, וככה מביאים עוד ועוד עדי מדינה שחלילה לא ייפלו בסופו של דבר. אנחנו לא יודעים. שמעתי כבר היום פוליטיקאים שמנגחים את העדויות ואת הצורך בעדי מדינה. אף אחד לא יודע מה הם אומרים, אף אחד לא יודע איזה הקלטות יש להם, אף אחד לא יודע מה באמת יש במסרונים האלה. אנחנו צריכים לחכות ולראות. כרגע אנחנו יודעים מה החשדות, אנחנו עוד לא ראינו את כתבי האישום. ואני משער גם שהמהפך הפוליטי, אם יש 3 עדי מדינה יש כתבי אישום. אני משער שהמהפך הפוליטי גם שנחווה אותו, הוא יהיה רק שנבין באמת מה כתוב בתוך כתבי אישום. טוב, תכף נגיע לסוגיות הפוליטיות, אבל עכשיו נלך כמובן גם למשבר הקואליציוני שנכנס לתוך זה. הנה בוא נשמע את משה כחלון ואביגדור ליברמן היום. אין לנו שום עניין לפרק ממשלה. אנחנו לא ממהרים לשום מקום. אנחנו נתנגד לכל ההצעות שיבואו, כל מה שראינו עד עכשיו, כל מיני ניסוחים כאלו ואחרים מבחינתנו, זה לא סביר, זה לא מתקבל על הדעת. כמה שנוכל נלחם מבפנים, אם לא נצליח מבפנים, לא ישאירו לנו ברירה. ללא התקציב הזה, ואם התקציב הזה לא יעבור עד סוף המושב, אין לי מנדט ציבורי. אני מפר את ההסכם עם הבוחר. אנחנו לא חושבים שצריכים ללכת לבחירות מוקדמות. אין שום סיבה, אין שום טעם. אתה מצליח להבין את המשבר הזה, ליאור? זה משבר של מישהו שיורה יריעה אחת בטעות בגבול ופורצת מלחמת עולם. כשאתה עושה פייק משבר, אתה יודע איך הוא מתחיל, אתה אף פעם לא יודע לאן הוא מתפתח. קורה דבר שהחרדים התחילו אותו מסיבה אמיתית, אבל הצליחו להוריד אותה מעץ, וכרגע הכל תלוי בנתניהו. מה שקורה עכשיו לכל החברות בקואליציה, הן בונות לעצמן את האליבי, שאם באמת יהיה הליכה לבחירות, כל אחד יוכל להגיד, אני הלכתי מסיבה מוצדקת, אני הייתי צריך באמת להגיע לתוך הבחירות האלה. כן, אז אם יהיו בחירות, בוא נראה את התוצאות של סקר ערוץ 10 שפורסמו אתמול, וזה גם מחבר אותנו אגב, לעניין החקירות נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, כשאתה רואה, זאת התוצאה. 29 מנדטים לליכוד, אחרי כל החקירות, אחרי כל הפרסומים, אחרי כל הדברים, הליכוד הולך ומתחזק. הליכוד לא הולך ומתחזק, אמיר. אתה יודע כמוני שלליכוד יש 30 מנדטים. כשהליכוד נמצא ב-29 מנדטים הוא נחלש. נחלש במעט, אבל נחלש. שולי. זה שולי לחלוטין, כמובן. מה שאנחנו יודעים זה שעוד לא מבינים מה קורה בכתבי האישום. אנחנו עוד לא יודעים מה הטענות כלפי נתניהו. אנחנו עוד לא יודעים מה קורה בתוך הסיפור הזה, ולכן הדברים הם כרגע בצורה שכזו. אולי זאת הצבעת מחאה של הציבור? אולי כאן הציבור אומר לתקשורת, מה שאתם מספרים לנו לא מצליח לשכנע אותנו, נהפוך הוא. אנחנו חושבים שנעשה עוול לראש הממשלה, וזו התוצאה. אנחנו הולכים ותומכים בנתניהו ותומכים בליכוד, ואנחנו רואים את התוצאות בסקרים. תראה, יש בובת פתאום בשם מיקי זוהר, שטענה גם אתמול שהתקשורת עושה לנתניהו... אני מוכר על הביטוי הזה, אתה יודע, אנחנו נותנים כבוד לכל חברי הכנסת, לא קוראים לאף אחד. אז אני יכול להגיד לך כך.
אני מאוד לא אוהב שאומרים שהתקשורת היא כמו יגאל עמיר לרבין. Mm-hmm. בסדר? זאת אומרת, התקשורת לנתניהו כמו יגאל עמיר לרבין. אני חושב שזה מסוג האמירות המסיתות והקשות ביותר. כשמיקי זוהר ואחרים אומרים אמירות שכאלה כנגד התקשורת, כנגד המשטרה, כנגד שומרי הסף כמו שעשתה יום, מירי רגב. לא, אבל זה לא מיקי זוהר, זה הציבור. לא, הסקרים זה הציבור. הציבור מתקנה, הימין לזכותו mm-hmm. מגלה לויאליות למנהיג שלו בשעת משבר. Okay. לא כמו מה שקרה עם אולמרט, לא מה שקורה אצל מנהיגי שמאל, הימין מתאחד סביב המנהיג שלו בשעה שכזו. באיזשהו שלב ייתכן ויהיו סדקים, ואז יהיה קשה לעצור את הסכר. אבל עד אז, הימין הוא תמיד ידע להיות מאוד מלוכד, מאוד לתמוך. אתה מתרכז בימין, אני רוצה רגע ללכת ליאור לציבור כולו. ואולי אתה יודע מה? לתת צלש לציבור שמצליח... למרות כל המסע שאנחנו רואים בתקשורת נגד ראש הממשלה, ויסלחו לי עמיתי, אבל הדברים האלה כבר נמצאים באמת על השולחן. המסע במה? בזה שמדווחים את הדברים שעורכי הדין אומרים? גם מדווחים לפעמים גם דברים שהם לא מדויקים, אנחנו אומרים את הדברים באמת בלשון המעטה. הציבור בסופו של דבר לא מצליח להשתכנע, ואולי גם יש כאן אמירה כלפי משטרת ישראל על האופן שבו היא מנהלת את החקירות, ואנחנו רואים את השאלות שהציבור מעלה, כולל את השאלה שאנחנו שואלים כאן לא מעט הערב, למה צריך שלושה עדי מדינה? עם החשדות נגד ראש הממשלה, כמו ששמענו בהחלטה של המשטרה רק לפני כמה שבועות בתיק 1000 ו-2000, הן כל כך חזקות ומוחשיות. אם... חברי הכנסת מהליכוד היו יוצאים כנגד ששת עדי המדינה בישראל ביתנו, והיו יוצאים אז נגד כל הפרשה הזו, הייתי אומר, יש כאן עניין עקרוני, מהותי, יש כאן אג'נדה. מכיוון שזה קורה רק בתיקים של נתניהו, אתה מבין ששופטים לגופו של אדם ולא לגופו של עניין. זה נכון לחלוטין שהציבור לא בוטח, לא במשטרה, לא בבית המשפט, לא בתקשורת, לא במעבירי המסרים הסטנדרטיים ובשומרי הסף. זה קורה בגלל שהוא הרוויח את זה, שומרי הסף הרוויחו את זה ביושר, את okay. חוסר האמון בהם, אבל זה קורה גם בגלל שמסיתים כנגדם ומחריבים את הבית יתר על המידה. לראות באות. תודה רבה לך. תודה, אמיר. טוב.